מסכה בסגנון מפלצתי נסיכתי צעד אחר צעד. מניחים צללית אבקה סגולה באמצעות מברשת רטובה להשגת פיגמנט עז יותר על שטח האפף ועל הלחי. מניחים צבע לבן במרכז האף ומעל הגבות וממזגים לצללית האבקה הסגולה. מוסיפים צבע מים סגול לתיחום תחתון ומחזקים את צללית האבקה באמצעות הוספת שכבה. תוחמים את צידי האף בשחור וכן מוסיפים אייליינר עבה. תוחמים גם את החלק התחתון של העין בשחור ומחזקים את הצבע מתחת לעין באמצעות סגול כהה. מוסיפים עיגולים על אף למראה קסקסי ופסים מתחת לעין. תוחמים את המסכה ומוסיפים סלסולים בצדיה. מוסיפים נקודות לבנות, שפתון בגוון רצוי, תאורה או כל גימור אחר ומצטלמים בעיניים פקוחות. תודה רבה לנוי שדגמנה עבור המראה הזה.